όχι. Καν είναι τα λεκά. Μα το θες όλα έτσι. Need your time, Shadon Clanfet, the hours is late, Kirkatan, Vassalam. Flach, Pusha, Gvirat Blum. כל אחד יכול לראות מה שיש לך בראש. מוכרח להראות לחתיכה שלך שאתה יודע איך מתנהגים בחורה. אחרת החבר שלך ינקנק לך אותה מתחת לאף. אתה בטוח שזה בסדר? כיף קטן וזה עובר, יא שקור. אבל למה אני לא גדל? מה אני אעשה לא נכון? אולי אני כבר אשאר ככה לנצח? יכול להיות שבאמת אתה ילד מיוחד. יכול להיות שאנחנו לא חכמים מספיק בשביל להבין את כל מה שקורה לך. אהבה זה כמה רגעים, אחרי זה מלחמה, אחד בשיגונות של השני.